אתה מחליט כל דבר, האם אני רוצה להגיד שזה טוב, האם אני רוצה להגיד שזה רע. האם אני חושב ככה, אם אני חושב, אתה מחליט את זה. נו? תבדוק. אז אם באמת אני... אז... כך נגיד את הנושא של פחד מוות. כן. נגיד פחד מוות. כמה בן אדם מפחד... למה זה פחד מוות? שהוא בעצם מבדיל בין חיים למוות, וכמה שהוא חושב שיש, ואז הוא מקטלג מוות וחיים כטוב ורע, וכמה שהוא יותר חושב שהוא מתקרב למוות, אז יותר מפחד ממנו. זה הכל. אבל מה זה פחד מוות? יש הבדל בין חיים למוות, פלוס חיים יותר טוב מהמוות, פלוס אני מאוד קרוב למוות, לכן מאוד מפחד למות. אבל אם אין הבדל בין חיים למוות, או אני תמיד במוות או תמיד בחיים, או שמוות וחיים זה אותו טוב או אותו רע, אז אין פחד מוות. זה אותו דבר, זה אותו עוצמה. מה אתה מבין? כאילו, עוצמת הפחד, כאילו, אז גם פה אותו דבר? עוצמת הפחד. לפי עוצמת הרצון, והרצון לפי אותו דבר, בדיוק אותו דבר. אבל יש פה גם את המבנה שככל שאני מפחד מהמוות, אז אני נהנה מהחיים. יש את המרכיב הזה? גם, מהיבט מסוים גם. מהיבט שלי אתה גם שונא את החיים. כי הפחד מוות הורס לך אותם. לא, בגלל שאני חי, אני מפחד למות. ברמה העקרונית, ככל שאתה חושב שמוות זה יותר רע, ככה אתה נהנה יותר מהמחשבה שאומרת לך שאתה חי. מעצם הדבר עצמו כן. אם אתה חושב שמוות זה רע, ואתה חושב, אז ממילא אתה חושב שחיים זה טוב, אז אם אתה חושב על זה שאתה חי, אתה מרגיש טוב. אם אתה חושב שמוות זה טוב, אז אתה מרגיש רע מזה שאתה חושב שאתה חי. אתה יודע מה אתה חושב. והעוצמות בהתאם? אכן כן. אז מה, זה יכולה להיות פה טענה שעדיף לבן אדם להרגיש פחד מהמוות כי ככה הוא יהנה יותר מהחיים? מה? יכולה להיות מחשבה שתגיד שאני מעדיף, כאילו טוב שאני מפחד מהמוות, כי זה בעצם גורם לי... אמרת את האמת, נכון. למה עושים מסיבות יום הולדת? או לא כדי לא... למה עושים מסיבות יום הולדת? למה עושים מסיבות יום הולדת? גם היה הופכי שלו, נכון? למה עושים מסיבות יום הולדת? אומרים, כדי איך אנחנו... הילד אין לנו מה למכור לו. הוא ישאל, למה אני חי? אז אומרים, בוא נגרום לו לשמוח במשהו. אז מה אומרים? תשמח שאתה חי. עכשיו, איך יכולים לגרום לילד לשמוח מזה שהוא חי? על ידי שגורמים לו לפחד במוות. אז לא משנה מה קורה, אומרים לה, עיקר שאתה חי, עיקר שאתה חי. אבל שמישהו יגיע למצב שהוא יגיד, העיקר שאני חי, לפני כן הוא היה צריך לדחוף לו לראש, שמה בעצם מאוד רע. יש אנשים שכל בוקר הם מקיימים, אומרים, מודה אני שאני חי. למה? כי לפני שהוא הלך לישון, הוא אמר, אני לא רוצה למות, אני רוצה להחזיר אותי בבוקר. מודה שאני חי. תמיד זה סוג של תרמית כזאת, אבל זה נו. אז זה באמת ככה משחק? נגיד, בנוסף לפרמטרים הנוספים. מה אתה אומר? אני אומר, בנוסף לפרמטרים הנוספים שישנם, אבל באמת זה עובד על כך, על המחשבה של הבן אדם, המחשבה, צורת המחשבה אני עובדת, שכאילו ככל שירגיש פחד, ככה אתה נהנה... מי שלא פחד מהמוות, אז הוא לא נהנה מהחיים. הוא לא נהנה מהחיים במובן שהוא לא נהנה מהחיים שהוא חי, נכון, הוא לא נהנה מזה. נכון, אמת. אמת, אמת אמרת, אמת. מי שיש לו 0% פחד מוות, זאת אומרת שמבחינתו מוות זה טוב כמו חיים, מבחינתו מוות זה לא רע, אז אם מוות זה לא רע, אז חיים זה לא טוב, אז הוא לא יכול ליהנות מעצם שהוא חי. יכול ליהנות מדברים אחרים.
אבל לא בעצם החיים עצמם. זה שהוא חי זה לא אומר לו כלום, עדיין הוא חי. אז בשאלה נגיד, אז עדיף, עדיף, עד מה עדיף? יש איזה הדפה מסוימת פה? רגע, לפני הדפה, מה הבנת? כן, שזה דומיות ככה. כדי ליהנות מעצם החיים, בעצם זה שאתה חי. בלי הדברים הנלווים לחיים, בעצם החיים. שבהם אתה יכול ליהנות רק לפי החיסרון. באפלר. כן, נכון. אבל זה עוד משחקים. אוקיי. אז באמת אדם אתה... אז למה אני לא תופס את זה ככה? לא, אני לא... למה יש לי מחשבה שזה... שמה? שזה לא ככה. מה לא ככה? מה לא ככה? שזה לא מחויב שאני ארגיש... אני אשמח בעצם החיים... בלי ש... בעצם החיים זה קשור לזה שאני מפחד מהמוות. אתה לא מבין את זה? אתה מבין את זה ולא מבין את זה? בהרגשה שלי? בסכר אני חושב על זה, בהרגשה? אני לא מרגיש שאני שמח את זה כשאני חי, זה בעצם מושתת על זה... אתה שמח מזה שאתה חי? חוויית שמחת עצם, ולשמוח בעצם עצם זה שאתה חי, זה קשור בזה שאתה מפחד לאבד את ה... אוקיי, אתה אומר שאתה מבין את זה, אבל לא מרגיש את זה. זה מה שאתה אומר. למה? כי כשאתה שמח שאתה חי, אתה לא שואל את עצמך למה. אם היית מגיע למפגשים, והיית מבין שמישהו אמר למה, אז אם אתה מפחד למות, למה? אתה שמח לחיות למה? אז אתה רואה את זה, זה הכל. רק למה? עכשיו שאלה. ואם אתה הולך עוד אחד למה? כן. אתה אומר, רגע, למה בכלל אני רוצה למות ולא רוצה לחיות? למה אני רוצה לחיות ולא רוצה למות? כי אני מבדיל בין חיים למוות, וכי אני חושב שמוות שזה יותר טוב מזה, מבדיל בין טוב לרע, כל הסיפור. למה אני מבדיל בין טוב לרע? למה אני מבדיל בין חיים למוות? כי אני מבדיל. למה אני בכלל מבדיל? מה זאת אומרת למה אני מבדיל? זה שונה. אתה בטוח שזה שונה? לא בטוח זה שונה, ואז אין שום שאלה. בשום נושא. אבל זה תהליך שאתה אמור להיכנס פנימה. אתה אמור להיכנס פנימה עד שתראה את המקום שבו אתה לא מבדיל בכלל בין שונה לשונה, ואז אין שום שאלה. ואז אמור להיכנס פנימה. ואם אתה רוצה שזה יהיה בחוויה, אז אתה לא צריך לחוות את זה. עכשיו יש לי פה שאלה. השאלה פה, אז למה באמת שאני, אז למה בכלל אני רוצה ליהנות מהחיים? אתה תשים לב למילים, למה שתרצה ליהנות מעצם זה שאתה חי? מה זאת אומרת למה שתרצה ליהנות מהחיים? למה שתרצה ליהנות מהחיים? לא, אני אגיד לך, בכל הדוגמאות יש לי פה בעיה. אני מרגיש שיש לי בעיה פה. מה אני מרגיש? אני מרגיש ש... מה זה משנה בכלל? אני רוצה טוב, יוצא כאילו כל מחשבה טובה, יש לי צידה מחשבה רעה, ככה יוצא. נכון. מה זה בכלל? אז אני שואל, אז לא... איך נוצר לי מחשבה שזה משנה לי משהו? למה יש לי מחשבה שמשנה לי משהו? לא הבנתי את השאלה. אם כל הזמן אני משחק עם הטוב והרע בחיים שלי, רגע, אתה קודם כל הבנת שזה כל הזמן? כן, זה... בכל מילה, בכל פעולה, בכל נשימה. כן, לא, נכון, אז אני שואל פה, אז איך יש לי מחשבה שזה משנה לי? אז כל הזמן אני נמצא ביחסיות של הטוב והרע. אז זה משנה לך, לא הבנתי, מה זאת אומרת? עובדתית, זה משנה לך. מה עובדתית? מה אתה שואל? אני שואל אם אני אפעל לפי השכל. יוצא לי ככה, אני אומר לך. אז אם תפעל לפי השכל, אתה פועל לפי השכל, גם עכשיו אתה פועל לפי השכל. לא, אני לא מודע. אם אני אהיה במודעות... אם תהיה מודע לשכל הזה, לא אם תפעל לפי השכל הזה. לא, תדייק. לא פועל לפי השכל הזה, הוא רק מסביר לך מה אתה עושה. אני חושב שאם אני אהיה מודע יותר לשכל הזה, אז... אז? כשאתה תהיה שמח... אז זה לא צריך לשנות לי. למה לא צריך לשנות? אם אני אשיג את זה. למה לא? זה עדיין משנה, למה לא? אני אגיד לך למה זה משנה. למה לא? שאני,
אם אתה מבין, נגיד שאתה רוצה להיות חכם, אתה רוצה להיות חכם, ואתה מודע לזה שאתה רוצה להיות חכם, כי אתה חושב שאתה טיפש ולא חכם, ואתה חושב שחכם יותר טוב מטיפש. אז מה, זה יגרום לך שלא יהיה אכפת לך אם אתה חכם או טיפש? אתה עדיין רוצה להיות חכם ולא טיפש. הבנת? אתה הבנת? כן. נגיד, לדוגמה, אתה רוצה להיות חכם. כן, כן. ואתה מודע לזה שאתה רוצה להיות חכם, כי אתה חושב שאתה יותר, כי אתה חושב שאתה טיפש ולא חכם, באופן יחסי, ואתה חושב שחכם יותר טוב מטיפש באופן יחסי, או כי אתה מבין את זה. אז מה זה אומר? שזה גורם לך לא לרצות להיות חכם? מה זה קשור? אתה רוצה ל...